הם ממשיכים והם מענים אותי גם עכשיו 8:24 ביום שלישי 14 במרץ שנת 2023, והם עושים עליי ניסויים בכפייה בתוך המוח, תוך כדי שאני צופה במהדורות החדשות של ערוץ אחד, מסתכל בכתבה של ראש הממשלה מבקר בגרמניה. הם עושים לי כל מיני זמזומים בתוך המוח וכל מיני דברים שאני בקושי שומע את הסביבה, ותקיעות בעברי הגוף, והטלפון על אחד, פחות מ-10% בבטריה, פחות מ-5%, אני מחכה שהוא יתמלא, שאני יכול לשחזר אותו עוד פעם להגדרות יצרן, כמו שסיפרתי, כדי שאפשר להשתמש בו, ככה אין בו מקום, אי אפשר לעשות בו כלום. אז אני מחכה שהוא יתמלא, זה יכול לקחת כמה שעות, זה אמור לקחת תוך פחות מ2 שעות שקניתי אותו, אבל במצב הסוסית הנוכחי שלו, זה יכול לקחת גם 4 ו-5 וגם 6 שעות, אני לא יודע כמה. אז אני משתדל למעט אותי שלא להשתמש בו ולחכות שיתמלא, וזה מה שהם עושים. הם עונים ממני גם שינה, אני רוצה לישון גם. הם עונים ממני שינה, הם עונים ממני גם לקיים יחסי מין, יחסי אישות ויחסי חברות גם. גם חברות. גם אני נמנע מלהיפגש עם חברים בגלל הדבר הזה, לא רק את כל שאר הדברים שסיפרתי. וכבר ככה מנובמבר 2016, 6.5 שנים, אסור להם לעשות את הדברים האלה. וזה הכל, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי.